לא יצאתי מהבית, גם אחרי שקיבלנו הודעות שאפשר לבוא וסטודיו פתוח, לא העזתי, לא הרגשתי בטוחה, זה הרגיש לי מפחיד, העדפתי לשבת בבית. היה גם התרגשות, גם פחד אם אני אבוא ויהיה אזעקות. לא לפני החזרה, רגשות מעורבים. האם זה נכון כרגע לשכוח מכל מה שקורה, או באמת להתרכז במה שקורה ולחוות את זה עם לכאוב את כאבם של כל המשפחות שאיבדו את היקירים להם. אחרי תקופה ארוכה הבנו שזה גם יכול לתרום לכל אחד, לצאת לאיזה שעה של אימון, להשתחרר קצת, לפרוק ולחזור לשגרה המתעתעת שלנו. עדן הודיע שאנחנו חוזרים, ומה זה שמחתי, כי הרגשתי שלא התאמנתי משהו כמו שבוע, וכבר המצב רוח ירד באמת. הרגשתי כבר בפעם הראשונה שאני חוזרת הביתה עם אנרגיות אחרות, כבר בסטודיו היו אנרגיות מדהימות, באמת הודות לצוות, האווירה מדהימה, מרימה מאוד. פעם ראשונה שלי פה, כאילו לא הייתי בחדר כושר איזה שנה וחצי, שנתיים. עכשיו קראו לי את התחת. עדן ורוני ישר החזירו אותנו לעניינים. היה פשוט כיף, היה כיף לצאת מהבית, לראות אנשים, קצת לשבור שגרה. ממש כיף להגיע עם כל החבר'ה פה, באמת, מרימים את האווירה, מוזיקה, ממש כיף. האימון, פצצה עובר לי מה זה מהר, ויש תוצאות. היה מטורף, היה אימון מטורף, היה הרגשה מטורפת אחרי האימון. הפחד שהיה לי לפני האימון נעלם. אתה יודע שאני באה לעוד אימון ועוד אימון ועוד אימון. וכבר אין לי את החשש כמו שהיה לי בפעם הראשונה לבוא.